Baldi Olier, shalom. Shalom. And welcome to CultureBuzz. Thank you. Baldi, you are probably the number one guitar virtuoso in Israel and maybe beyond. Your specialité, which we have just enjoyed in Augusta Victoria's church, with Sivan Rotem and without Sivan Rotem, is flamenco, but much more than that. You have asked me before the interview that we will discuss it in Hebrew, and for you, only for you, we are ready to make an exception. Okay, thank you. Baldi, נעים מאוד. גם לי, תודה. אנחנו צריכים להגיד תודה לרומניה על זה שיש לנו אותך. כן, במקור אני רומני. איך זה התחיל? נולדתי ברומניה, ואת המוזיקה גיליתי בגיל מאוד צעיר, עוד את הפולקלור הרומני העממי והמוזיקה הצוענית המזרח אירופאית, אבל מהר מאוד נמשכתי למוזיקה הספרדית והגיטרה, וזה קרה דווקא כשהגעתי לארץ בגיל 10, גיליתי את הגיטרה וזה שאב אותי לתוך ספרד, רק חיכיתי שאני אהיה מספיק גדול שאני אוכל לעלות על מטוס ולנסוע לספרד. ועשית את זה? כן. אחרי וחיית שם כמה שנים? כן. ספרד, צרפת, הסתובבתי באירופה הרבה. כשהלימוד האמיתי היה שם? הלימוד הוא תמיד בכל מקום, לא חשוב איפה אתה נמצא. אם אתה אוהב את הנושא הזה, אתה מתעמק בו בכל מיני אמצעים שעומדים לרשותך. כמובן שהיום האמצעים יותר רחבים. היום יש אינטרנט ויש תקשורת עולמית. אז היה, העניין הזה היה מאוד מצומצם, והתקשורת עם ספרד הייתה שואפת לאפס. אבל כשאתה נורא רוצה, אתה מוצא את הדרכים מתחת לאדמה. השגתי את התליטים של פלמנקו ודברים, כל מיני חומרים שדרכם למדתי. וכשנסעתי לספרד כמובן שגיליתי עולם ומלואו והתעמקתי בו. ואם אתה חושב על גיטריסטים גדולים שהיו בשבילך המודל, אם אפשר לקרוא לזה מודל, מי הם יהיו? בהחלט, בתחום הפלמנקו סביקס, בתקופה היא, הוא היה מלך הפלמנקו, של הגיטרה הפלמנקו, ואחריו יורשו פאקו דה לוסיה. אני גדלתי גם על פאקו דה לוסיה כשהוא היה צעיר, הוא היה היה משהו תדלית, משהו בלתי לא נתפס, אפילו לא קלטתי כמה הוא גדול אז, ואני הושפעתי ממנו הרבה, ומאוד הרבה אחרים גם, מנולו סמוקר ועוד כל מיני גיטריסטים גדולים. ובכלל אני מושפע במוזיקה מכל מיני מלחינים, גם בתחום הקלאסי, מכל מיני סוגים של מוזיקה. אני אוסף הרבה אינפורמציה לראש, וכשאני יוצר את הקטעים שלי, את הדברים שאני מלחין, אז הם באים מהשפעות שונות. חלק מהפלמנקו, חלק ממקומות אחרים. זה הזמן גם לספר, בלדי, שלאורך השנים בארץ עבדת ושיתפת פעולה עם גדולי המוזיקאים הישראלים. לא מזמן יצא הספר על אריק לוי. נכון, ניגנתי איתו. זיכרונו לברכה, ייבדל לחיים ארוכים, ייבדלו לחיים ארוכים, ארלה קמינסקי, מירל רזניק, והגדול מכולם, בזירה העולמית, פאקו איבנז, הופעתי איתו 3 שנים. ברחבי העולם. כן, כן, כל ספרד וכל צרפת. זו הייתה חוויה. כן, כן. מדהימה. כן, הייתה תקופה מאוד יפה. וכמובן נזכיר את סיוון רותם, אפילו את שרית חדד. פעם אחת הייתי אורח גם במופע של שרית חדד, כן. ולפני שהתחלנו את הרעיון, שאלתי אותך איפה אתה מופיע יותר, בארץ או בחו"ל? זה תלוי, לפעמים יש תקופות שאני יותר בחו"ל, יש תקופות שאני יותר בארץ, ובאופן כללי אני מופיע די מקביל, גם בארץ וגם בחוץ לארץ. כל מיני פסטיבלים. והיום על הבמה? מאוד שמחנו לגלות לידך את ברק, כן. שהוא דור ההמשך. נכון. ואני מבין שיש עוד אחד, אדם? עוד, כן, כן, יש שני בנים, שני מוזיקאים. עם אדם, אדם ניגן איתי מגיל 12 כשהוא היה. ואתה המורה. בין היתר, כן, הוא למד גם באופן עצמאי, אבל כמובן שהוא ספג ממני המון. וברק, עכשיו אדם עסוק בדברים אחרים, וברק מופיע איתי, ואנחנו גם... ועומד לפני אלבום, עומד לפני אלבום בכורה. כן, עומד להוציא תקליט משלו גם,
בקיצור, כולנו מוזיקאים, תודה, תודה. כל הכבוד, וזה דור שלישי, אמרת לי, כי אימא יכלה להיות זמרת אופרה גדולה. כן, כן, בהחלט, היא הייתה הזמרת של המשפחה. יש לך זמן גם ללמד? מדי פעם, כן, לא הרבה, לא הרבה. היו לי תקופות שהייתי מלמד המון, היום אני מלמד מעט מאוד, שורים פרטיים לכמה אנשים שהם באמת אוהבים פלמנקו, ו... אני זוכר בתקופה שאני רציתי ללמוד בשלבים האלה של ההתחלה, לא היה קל למצוא בארץ הרבה אנשי פלמנקו. והיום אני מלמד את החבר'ה האלה שבאים, אני עושה להם את החיים יותר קלים, דברים שלקח לי הרבה זמן לגלות אותם, אז להם... אתה חוסך להם, אתה מקצר להם את הדרך. אתה מקצר להם קצת את הדרך. כל הכבוד. תגיד, כשאתה מסתכל על עולם הגיטרה הישראלי, על גיטריסטים טובים, איך אתה רואה את, את נגינת הגיטרה הישראלית? יש לנו בארץ גם דור של גיטריסטים צעירים וגם הוותיקים בסגנונות שונים, בתחום הגיטרה החשמלית והאקוסטית ובכלל, גם בקלאסי, יש לנו כישרונות מאוד גדולים בארץ. אני נמנע מלהתחיל עם שמות, כי אז אם נשכח מישהו שלא נסתבך, אני יכול להגיד לך באופן כללי שיש לנו אנשים מאוד מוכשרים וגיטריסטים ברמה מאוד גבוהה. בנוסף לפלמנקו, מוזיקה צוענית? כן. מוזיקה לטינית? יש לך סגנון ייחודי, אני חושב, שעם השנים יצרת וביססת אותו, שזה באמת מין ערבוביה כזאת, באנגלית אומרים פיוז'ן, אולי במקרה שלך זה אפילו קונפיוז'ן, שזה מקסים. יש גם מוטיבים ים תיכוניים, יש קצת ג'אז. כן, זה מה שמסביר את ההשפעות הרבות שאני ספגתי, והן באות לידי ביטוי ביצירה שלי. כאשר הפלמנקו הוא הצינור המרכזי אולי, אבל יחד עם זה אני כותב גם דברים שהם לא מהפלמנקו, הם מהשפעות שונות אחרות. כן, בהחלט. מאחוריך 10 אלבומים? כן, יותר, אני חושב 12. עכשיו יצא האחרון. תראה, אני לא יודע אם נספור גם את האוספים שהיו באמצע. בכל אופן, האחרון הוא תקליט שהוא פלמנקו, אבל הוא בניחוח כזה של מוזיקת עולם, ומתאים לאזור שלנו, יש בו השפעה אוריינטלית שלנו, וזה בהחלט מראה שהיצירה הזאת, למרות שזה פלמנקו, זאת יצירה ישראלית לכל דבר. אני יצרתי אותו בארץ, הושפעתי ממה שיש בארץ, וזה תקליט שיש בו גם כלים אותנטיים. מה שמו של האלבום? דרך חיים. מקסים? דרך חיים קראתי לו, ויש לי גם אומנים עורכים באלבום הזה, יאיר דלל מנגן איתי שם, קטע הוא אורח בקטע מסוים עם עוד וכינור, וליאוניד פטשקה מתארח בקטע אחד עם מלודיקה, וכל אופן, תקליט פלמנקו שיש לו שייכות לפה יותר מקודמיו. כל הכבוד, שיהיה בהצלחה. ועד עכשיו הסתכלנו אחורה, כשאנחנו מסתכלים קדימה, מה אפשר לאחל לבלדי אולייר? קדימה אני רוצה להמשיך ליהנות מהמוזיקה שאני עושה ולהמשיך ליהנות מהקהל הטוב שמגיע להופעות שלי, גם בארץ, גם בחול. ויש לי תוכניות עתידים, יש לי בתוכנית לעשות עוד תקליט אחד של גיטרה, אני מקווה שבשנה הקרובה נתכנס כבר לתקליט, ויש לי עוד איזה שהם תוכניות שהם יבואו אחר כך. אני במקביל לעשייה של התחום של הגיטרה, אנשים לא כל כך יודעים את זה, אבל אני גם כותב יצירות תזמורתיות שהם לפעמים בלי גיטרה, זאת אומרת רק הלחנות סימפוניות, תזמורת סימפונית. ויש לי תוכנית לעשות הפקה כזאת בעתיד. כל הכבוד. עם איזושהי תזמורת, שינגנו חומרים שאני כתבתי, חלק עם גיטרה, חלק בלי גיטרה בכלל. וואו. אז... אנחנו לא מדברים על קונצ'רטו לגיטרה ולתזמורת. יש לי יצירות לגיטרה ותזמורת, אני לא קורא להם קונצ'רטו, כי זה לא בקונצפציה של הקלאסי כמו 3 פרטים וזה. זה יצירות באורחים של 10 דקות, 15 דקות, אבל... ויצירות תזמורתיות שהן גם בלי גיטרה, וזה מרתק וואו, אותי בשנים האחרונות. זה נשמע כותר, מאוד מעניין. וחלק נוגן כבר, אבל הרוב עוד לא נוגן, והשאיפה שלי שזה יהיה נוגן. יפה. זה גם הופכת להיות השאיפה שלנו, מהרגע ששמענו על זה. נשמח מאוד לשתף אתכם בזה. המון המון תודה. תודה, תודה. I will conclude this conversation in English. Yes. I said at the beginning,
that for you we are willing to make an exception, and I'm very happy we did. Okay, thank you very much. Thank you. בהצלחה. תודה.